ערב טוב לכולם, אני נמצא היום עם יונתן גנמור, שהוא אחד ממייסדי פרויקט ונוס בישראל. אנחנו הולכים לדבר על הפרויקט המאוד מעניין הזה. ערב טוב לך, יונתן. ערב טוב, מיכאל, מה שלומך? בסדר, תודה רבה, תודה שבאת. ושהסכמת לעשות משהו קצת שונה, אז ברוח הדברים, כמו שסיכמנו, בוא נקפוץ ישר לשאלה הראשונה. תאר לך שאתה סבא בעתיד, אתה יושב עם הנכד שלך, ואתה מראה לו את הסביבה, ואתה מתייחס לדברים בסביבה, ואתה אומר לו, נכד יקר, תראה איזה יופי עכשיו בתקופה של שוונוס כבר כל העולם גרים בצורה הזאת. אני זוכר שחיינו לפני ונוס, והדבר הזה היה ככה, וזה היה ככה, וזה ההבדל, ומה טוב, מה פחות. אז בבקשה. כן. אז אני לגמרי יכול לדמיין איך בסיטואציה כזאת הסבא מראה לנכד שלו את המכונות שעובדות בשדה והן עובדות עבורנו, והנכד פתאום אומר לו, תגיד סבא, אתה סיפרת לי פעם שפעם אנשים היו משתמשים אחרת במכונות, והסבא אומר לו, כן, כן, בתרבות הישנה, לפני שבני האדם הפכו להיות תרבותיים וידעו להסתדר אחד עם השני, הם היו משתמשים במכונות בשביל להרוג אחד את השני, לשים פצצות אחד על השני על כפרים שלמים, הם היו משתמשים במכונות בשביל להתחרות בבני אדם אחרים, ולנתק אותם מהפרנסה שלהם, שזה מה שהיום אנחנו קוראים אוכל ודיור, הם היו פשוט לא מרשים להם להשתמש בדבר הזה, בגלל שהם משתמשים במכונות. בעצם הרבה פעמים השתמשו במכונות אחד נגד השני, במקום להשתמש במכונות לטובת כולם, לטובת כלל החברה והציביליזציה. אז זה איזשהו הבדל אחד, שהיום הנכד זה נראה לך מאוד מאוד טבעי, אבל בעבר זה לא היה ככה. כן. אוקיי, אז זה עניין של מכונות, אבל על איזה מכונה בדיוק הצבעת כשדיברת איתו? מה המכונה העתידנית עושה? למשל, מכונה שמתפעלת את כל השדה החקלאי של העיר, שצריך כמעט ללא מגע יד אדם, היא שוטלת, היא חורשת, היא זורעת, היא כותפת, ואז אנחנו מניידים את ללא מגע יד אדם את המזון לתוך מרכזי הגישה למזון, ושם האנשים לוקחים מזון באופן חופשי, וזה נראה מאוד מאוד טבעי, ולנכד אולי זה נראה לך מאוד מאוד טבעי, שאתה פשוט יכול לקחת איזה מזון שאתה רוצה, כמה שאתה רוצה, מתי שאתה רוצה, אבל אם רק היינו הולכים 50 שנה אחורה, היו אנשים שהיו מתים כי הם לא היו מקבלים אוכל. עכשיו, זה לא שהיה חסר אוכל בעולם, אלא פשוט לא היו נותנים להם אותו, כי לא היה להם דבר שנקרא כסף. 8 מיליון אנשים בשנה היו מתים ברעב, למרות שבעיר לידם היה שפע של מזון. אז בני אדם אז היו אומרים שהם מתים ברעב, אבל היום אנחנו שמסתכלים אחורה, אנחנו אומרים שהם מתו ממחסור בכסף. הם מתו פשוט בגלל חוסר האכפתיות של שאר בני האדם, שמנעו מהם גישה למזון. אוקיי, אז זה דוגמה אחת של מכונות. ומה עוד? למשל, היום אתה רואה שיש לנו פה, אנחנו נכנסים למרכז הגישה למזון, ויש שם ערימות של מזון, ואף אחד לא מגביל אותך אם לקחת, כמה לקחת, אף אחד לא סופר לך בשום צורה, ובכל זאת אתה לא רואה אנשים מתנפלים על הדברים האלה, על אף אחד מהמוצרים, לא רק על מזון, הם לא מתנפלים עליהם, הם לוקחים מה שהם רוצים, כמה שהם צריכים, אבל אם הייתי עושה את אותו דבר ולוקח את המרכזי גישה שלנו, שבהם כל המוצרים נמצאים באופן חופשי, ומעביר אותם לעבר, לעולם הטרום תרבותי, אנחנו קוראים לזה, לפני שבני האדם נהפכו למתורבתים, אז אנשים היו מתנפלים על זה, ואומרים, מה? הדבר הזה הוא בחינם, ולקחים מלא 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 מלא. הדבר הזה היה קורה, שלך אולי זה נראה מוזר נכד, אבל האנשים האלה גדלו במחסור, הם גדלו בתוך תרבות שבה כל הזמן היה הגבלות על הדברים האלה, ואם קצת היו משחררים את ההגבלות האלה, אנשים ממש היו מאבדים את זה, הם היו רוצים עוד ועוד ועוד ועוד, הם אפילו קראו לזה טבע אדם, הם דיברו על זה כאילו זה משהו שככה הם בני אדם. אבל אפילו אז, בתקופה ההיא, היו אנשים, היו כל מיני משפחות שונות, לחלק מהמשפחות היה ארון ממתקים ולחלק לא, זה איזשהו ארון בבית שבו היה המון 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 ממתקים, ואפשר היה לשים לב שהמשפחות שהיה להם ארון ממתקים, הילדים שם לא היו מתנפלים על ממתקים באותה צורה, כן? אבל משפחות שלא היה להם ארון ממתקים כאלה, וזה סבא שלך, אני, שהוא היה צעיר, הוא היה במשפחה כזאת, כשהם היו מגיעים למשפחות שבהם יש ארון ממתקים, היו נדלקות להם העיניים, והם היו ככה מתרגשים, וכמה שהיית נותן להם, הם היו לוקחים.
אז כבר אז אפשר היה להבחין שזה לא בדיוק טבע האדם, וזה תלוי בסביבה שלו. וכשהסביבה היא סביבה של שפע, כלומר שבה זה דבר שהוא מובן מאליו, שתמיד יהיה שם את המזון, תיקח כמה שאתה רוצה, הוא תמיד קיים, אז אנשים לא ממהרים לאגור, להגיד זה שלי, לשים על זה גדרות, הם לא ממהרים לעשות את זה. אבל כשזה לא מובן מאליו, אז הם מתחילים לנקוט את כל האסטרטגיות האלה. למשל, אפילו אז בתרבות הקדם מתורבטת, עוד לפני זה, אפילו שם הם לא היו בדרך כלל אוגרים אוויר, הם לא היו מגדרים את האוויר, למרות שהם היו צריכים אוויר בדיוק כמונו, הם לא היו שונים מבחינה ביולוגית, אבל הם לא גידרו אותו, בגלל שזה היה מובן מאליו, שתמיד יהיה כמה אוויר שהם ירצו. לפחות האוויר, אפילו בתרבות המחסור של אז, לפחות האוויר גם הוא היה בשפע, והוא היה בשפע בכל התרבויות של העבר, ולכן לא התפתחה ההתנהגות הזאת של המחסור, של הלגדר, של הלשמור, של מרפקים לגבי האוויר, אף אחד לא התחרה עליו, על אף שהוא היה חשוב לכולם. ברור, ברור. זה למשל כל מיני הבדלים מהתרבות של פעם, עוד לפני שנולדת הנכד. אז אתה בעצם אומר שהיום אנחנו חיים בקדם תרבות, אז אנחנו בעצם לא מתורבתים. אם יש מלחמות, אם יש הומלסים ברחוב, ואנשים פשוט הולכים מעליהם, ומתעלמים מזה, וזה בן אדם, כן? זה בן אדם שם. אז אנחנו לא מתורבתים. אם יש בתי כלא, אם אנחנו מענישים אנשים על פעולות שהם עשו, מציעים לקצוץ להם את הרגליים, אני יודע שאולי בישראל של 2020 לא עושים את זה, אבל אם תקרא את הטוקבקים, אנשים מציעים לעשות את זה, כן? אז זה לא נקרא מתורבת, בעיניי. אם כשאתה רוצה לפתור קונפליקטים בכביש, אתה מאיים על מישהו, אתה מתחיל לדבר בשפה כזאת ולהניף אגרוף, ואולי גם להוציא סכין, אז כן, זה לא מתורבת. ואם אתה מרגיש בנוח לחיות עם האייפון שלך, ויש 8 מיליון אנשים שמתים ברעב, וזה מרגיש לך נוח ובסדר, כי זה בעיה שלהם, אז זה לא מתורבת, כן. זה קצת כמו חיות. אוקיי, אז אני מתחיל להבין שאתה בעצם אומר שיש איזושהי בעיה, או כמה בעיות עם הסיסטם הקיים של היום, שאני בטוח שכולם יסכימו איתך, ואתה בעצם מציע אלטרנטיבה, משהו יותר טוב. נכון. איך אתה בונה את הקשר בין הרע אל הטוב? אני רוצה להגיד שזה גם הסיסטם וזה גם התרבות, הם הולכים יד ביד. הסיסטם קצת מייצג את התרבות, הייתי אומר שזה איזון חוזר, וגם התרבות מייצרת את הסיסטם. כשיש לך תרבות של מה לי יוצא מזה, מה לי יוצא מהדבר הזה, אז יש לך סיסטם שמתאים לו, וזה קצת לא מקובל. אז אתה שואל איך אפשר לגשר אולי בין שני הדברים, בין המצב הנוכחי למצב שאנחנו כן? מציעים בפרויקט. איך אפשר בין... להגיע למצב, כי גם יש את הבעיה שיש יש גופים שזה באינטרס שלהם לשמר את המצב הקיים. נכון. יש טכנולוגיות היום של טסלה וכן הלאה שלא נותנים להם להתפתח בגלל כל מיני אינטרסים. אז למה שמישהו יסכים לתת לכם לשנות את המצב הקיים? מישהו מהשמיטים. אתה צודק, קודם כל מיכל, אתה צודק, וזה אתגר שהיה כמעט לכל שינוי חברתי בהיסטוריה. כשרצו לעשות שוויון בין שחורים ולבנים, היה אנשים שבאופן מובהק היה להם אינטרס שהשחורים יישארו עבדים, נכון? בעלי האחוזות, בעלי המטעים בדרום ארצות הברית, וכמובן שהם התנגדו והם גם היו אנשים מאוד חזקים, בוודאי יותר מהשחורים, כן? ולמרות כל זה, למרות כל האתגרים האלה, במקרה של השחורים זה הצליח, והם הצליחו לצאת מהסיטואציה הזאת. אותו דבר עם אנשים ב-1900, לא היה להם זכות הצבעה, הם רצו את הזכות הזאת, וברור שהרבה מהגברים התנגדו לזה, וברור שהכוח היה אצלם. וככה כמעט כל שינוי בהיסטוריה האנושית, אין כמעט שום שינוי חברתי שיתקבל בברכה. כמעט תמיד אנשים היו צריכים להיאבק על זה, לחטוף על זה, המשטרה הרביצה לנשים, העבדים חטפו על זה מכות כשהם ניסו לעשות את השינוי הזה, וכמובן ירצחו וכו וכו וכו. אז אף אחד לא הולך להגיש את זה על מגש של כסף. ולמרות כל הסייגים האלה, אנחנו רואים שהרבה מהשינויים נעשו, הרבה דברים הצליחו, כמה מדינה של יהודים. נהיה שחור שהוא היה נשיא האימפריה הגדולה בעולם. בישראל, במדינה של היהודים, הייתה ראש ממשלה ממין נקבה. כל מיני דברים שרק לפני 120 או 140 שנה, היו נשמעים כמו מתוך סרט אוטופי שאף פעם לא יקרה, ואי אפשר אפילו לדמיין דבר כזה ברצינות. אז איך עושים שינוי חברתי כזה? אני הבחנתי בשלושה שלבים עיקריים לכל שינוי חברתי גדול כזה, ואני אנסה להדגים את זה דרך הבנייה של מדינת היהודים. מצד אחד נשמע לנו כדבר מאוד ברור, הנה מדינה אנחנו חיים בה, מה הסיפור? אבל אם אנחנו הולכים 120 שנה אחורה ומדמיינים איזה שני צעירים יושבים באיזה פאב בווינה ואומרים בוא יש לי רעיון, בוא נעשה מדינה רק של יהודים, שם במזרח התיכון איפה שהטורקים והערבים והביצות מחוץ לעולם המודרני, מחוץ לאירופה,
אני מקווה שזה ברור שזה רעיון גרנדיוזי, זה רעיון אוטופי ומשוגע לחלוטין. זה שבמקרה הוא הצליח ואנחנו חיים בו, וזה נראה לנו ברור מאליו, בואו נבין רגע את הגדולה של הדבר לשנייה אחת, כן? ואיך הדברים האלה קורים? אז קודם כל, השלב הראשון הוא יצירת קואליציה חברתית. זה אומר שאתה צריך איזושהי מסה של אנשים שמבינה את הרעיון הזה ורוצה ללכת בכיוון הזה. כי אם הרצל היה מנסה לפגוש את אדון רוטשילד כשהוא אחד, הוא לא יכול לקבוע פגישה, היו מגלגלים אותו במדרגות. אבל קודם כל עשו איזושהי קואליציה חברתית, כלומר היה קונגרסים ציוניים, היה ספרים, היה מאמרי מערכת, בעיתון הכוונה. אנשים דיברו על זה בשולחן החג, עולה הבחור היהודי הצעיר אמר לאבא שלו, אבא, אתה יודע, שמעתי על רעיון שנקרא ציונות, אומרים שנקים מדינה משלנו רק של יהודים. ולפעמים האבא גם היה אומר לו, בוא נה, איזה שטויות אתה מדבר, תקשיב, אנחנו חיים בגרמניה, במדינה מסודרת, מה אתה צריך עכשיו ללכת לשם, לחולרה ולביצות וזה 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 וזה. אבל אחרי שכבר נוצרה קואליציה חברתית, כלומר, כשכבר כמעט כל יהודי באירופה ידע מה זה ציונות, וגם היה איזשהו חלק ניכר שגם תמך ברעיון, אגב, הייתה לזה הרבה התנגדות, אבל גם הרבה אנשים רצו לכם כיוון הזה. כשכבר הייתה את הקואליציה החברתית, אפשר היה לעבור לשלב השני. השלב השני הוא ריכוז משאבים. אפשר היה ללכת לרוטשילד, ופתאום שאומרים, שלום, מדבר הרצל, אחד מהראשים של הציונות, היו אומרים, ברור, אני יודע מי זה הרצל, בוא, בוא, אין בעיה, תבוא לפגישה, כן? זה כבר היה אפשרי. אפשר היה לבוא לרוטשילד, אפשר היה ללכת עם קופות כחולות כאלה של קק"ל, לגייס כספים, שהגרסה המודרנית של זה תהיה Head Start, כן? אז אפשר היה להתחיל לרכז משאבים. בלי השלב הראשון של הקואליציה החברתית, זה היה מאוד קשה. אחרי שריכזו משאבים וכבר היה כסף, אפשר היה ללכת לשלב השלישי, שהוא שלב הבנייה בפועל. עכשיו אפשר היה לקנות ספינות מעפילים, לקנות שטחים במדינת ישראל, בארץ ישראל, כלים חקלאים, ולצערנו גם כלי נשק. אפשר היה לעשות את כל הדברים האלה, אבל כשהרצל היה עם חבר שלו בבר, שני אנשים, הוא לא יכול היה לבצע את הדבר הזה, לא היה לו שום סיכוי. אז מה, אתם יותר משני אנשים בינתיים? זהו, לצערי, פרויקט ונוס נמצא בשלב הראשון. אנחנו לא שני אנשים, אבל אנחנו גם לא בשלב שאני יכול לקבוע פגישה עם ביל גייטס. אם אני מתקשר למזכירה של ביל גייטס ואומר שלום, מדבר יונתן מפרויקט ונוס, היא אומרת לי, פרויקט מה? אנחנו לא יכולים לבצע את זה כרגע. אז זה השלב הראשון. אז כרגע מה שאנחנו עושים זה אותם קונגרסים ציוניים, אני כותב ספר, יש כבר שני ספרים שנכתבו על ידי המייסד שתרגמנו לאנגלית, אנחנו עושים הרצאות ברחבי הארץ, ראיונות כמו שאני עושה איתך, גם ברדיו, טלוויזיה, הרצאות ברחבי הארץ, מנסים להגיע לתיכונים, לתנועות נוער, הרצאות מול הייטקיסטים, מול משפיעי דת קהל, מנסים לקבוע פגישות עם אנשים שמשפיעים קצת יותר, וכו וכו וכו, זה השלב שבו אנחנו נמצאים כרגע. זה okay. מרב המאמצים שלנו. כמה זמן נראה לכם הוא יימשך? אף אחד לא יכול לדעת, כי זה לא עניין של זמן, זה עניין, איך שאני רואה את זה, של פעולות. נגיד, סתם דוגמה, אם היינו מיליון איש מחר, זה היה קורה מחר, ואם עוד 20 שנה יישאר אני ואתה, אז זה לא יקרה. אז השאלה מה... השאלה מה אנשים... אז מה קורה, תכלס, מה צריך לקרות? אז בשלב הראשון אנחנו צריכים להגיע למצב שבו, כשבתקשורת מדברים, סתם אני זורק על קורונה, כי זה עכשיו אקטואלי, אז מביאים גישה של הקואליציה, גישה של האופוזיציה, וגם מביאים מישהו מפרויקט ונוס, שיגיד איך הוא רואה את הדבר הזה, כי אנחנו נהיה מספיק גדולים, שנהיה איזשהו קול בתוך הקהילה, כן? אז זה יהיה השלב הראשון. ובשלב השני, אנחנו נהיה מספיק גדולים, כדי לרכז משאבים, לקחת Head Start, לפנות לביל גייטס, או לוורן באפט, או ברח לי איך קוראים לו, מהמכונות החשמליות, מהמכונות האוטונומיות. אילן מאסק, אילן מאסק. כן. או אפילו לפנות למדינה, ולבקש תקציב מסוים, כי אם אנחנו מסה מסוימת בעם, אם אנחנו מגזר, אנחנו יכולים לבקש חלק מהתקציב הלאומי, את החלק של המגזר, זה גם אפשרי. ואז השלב השלישי, בדיוק, וזה השלב השלישי של הבנייה בפועל. אז אם אנחנו מדברים ברמה של הציונות, זה היה לקנות שטחים ולהעביר אנשים לישראל, ולאבד שם את הקרקע, אז במובנים של פרויקט ונוס, אנחנו רוצים להקים איזושהי עיירת ניסוי, עיר אוניברסיטאית של ניסוי, שבה אנחנו נראה ונבחן את התיאוריות שלנו, שכרגע הן תיאוריות שאני מדבר איתך במילים, ונראה איך הן מיושמות בקרקע, כי לא הייתי רוצה לעשות שינוי מאוד מאוד מסיבי על כלל האוכלוסייה. הייתי רוצה קודם לראות שזה עובד, לראות שהמוצר עובד, ואחרי זה להרחיב אותו לאט לאט. אגב, לא עשו את זה לא עם קפיטליזם ולא עם קומוניזם. שם באו וישר כבשו שטחים שלמים, הכינו עליהם את זה באופן מיידי, לפני שמישהו בדק וראה איך מגיבים לזה. אז אנחנו רוצים לבנות איזושהי... שם יש לנו איזושהי עיירת ניסוי.
אנחנו גם בוחנים את הכלים, אנחנו בוחנים שבאמת אוטומציה ומיכון יכולים להחזיק את הלוגיסטיקה של החברה, כלומר, לייצר לנו שפע, לייצר ככה שכולנו נוכל להיות נגישים לצרכי החיים, למזון, לתקשורת, לתחבורה, לחינוך, לבריאות, כל הדברים האלו, ללא עבודה בכפייה, ובלי קשר למאיזה מעמד הגענו, וכל הדברים האלה נגישים ברמה הכי גבוהה. היינו רוצים לראות שזה מסתדר, ואם זה מסתדר, אז שמינית מהעיר, איזשהו חלק מהעיר, הוא מעין פארק מבקרים, שבו אנשים חזקים משאר העולם, קובעי מדיניות משאר העולם, יכולים לבוא, לראות, להתרשם, ולראות אם זה מתאים להם, ואנחנו יכולים להזמין את שר החוץ של צרפת, את קנצלרית של גרמניה, והם יבואו ויראו עיר שגורמת לפריז, או לברלין, לראות עיר ביבי מהמאה ה-19. הם יראו עיר שיש בה אפס זיהום אוויר, אפס מוחלט, אנשים רגועים, צרכי החיים נגישים להם, רמת הפשיעה יורדת ב-99%, ואז הם אומרים, אתה יודע מה, אני רוצה שני ערי ניסוי כאלה לגרמניה, שלוש ערי ניסוי כאלה לצרפת, וככה לאט לאט אנחנו נראה את זה מתקדם. זאת אומרת, זה לא אבולושן וזה לא רבולושן. אני מייצר לעצמי איים קטנים של הדבר הזה שפועלים ביחד, ולאט לאט זה נהיה יותר ויותר גדול. הבנתי, אוקיי. אז מה אתה יכול להגיד, בוא נראה רגע, אני מבין שאתה, אז נגיד שהרמת את השיחת טלפון לביל גייטס או לוורן בפט, קיבלת את הכסף, כמה כסף מדובר? 20 מיליארד דולר. 20 מיליארד דולר? אתה נסתם שולף מהשרוול, כן? אם היית שואל ציוני, כמה כסף צריך בשביל לבנות את מדינת ישראל, הוא היה יכול להגיד לך? אי אפשר להגיד. אז אתה בעצם אומר, חבר'ה, משהו פה לא בסדר, צריך לעשות משהו, אז בואו נתחיל, אפילו אם אנחנו לא יודעים מה לעשות, צריך לשבת ולחשוב מה לעשות, זה גם כן לעשות משהו. לא, אני אומר שכמה כסף צריכים לבנות את מדינת ישראל. ככל שיהיה לך יותר, תוכל לעשות יותר. יהיה לך פחות, תקנה מעט שטחים, תקנה פחות עבודה חקלאית, תקנה פחות נשק, יהיה יותר קשה להגן על עצמך. יהיה לך יותר כסף, תוכל לבנות יותר שטחים, להביא יותר מעפילים. תוכל, כן? אין פה עוד תשובה אחת. הבנתי, אז מה עושים עכשיו? בוא יותר לדבר על המערך שלכם. על העובד. בארץ, כמה אנשים אתם, מה אתם... אז כרגע... כרגע אנחנו מעט מאוד אנשים שנגיד משקיעים בזה, אני אגיד רבע משרה ומעלה, כן? התקציבים שלנו מאוד נמוכים, כרגע עומדים על 1,500 שקלים בחודש, חיליק שפעיל שהקים עכשיו את העמותה של פרויקט ונוס בתחילת השנה, מתחיל לעבוד על גיוס כספים, כל מי שאוהב את הרעיון הזה והיה רוצה לתרום איזה סכום חודשי קטן, החל מ-5 שקלים בחודש, יכול לעשות את זה, ואת הכסף אנחנו משקיעים בעצם בלהגיע לעוד אנשים, אנחנו משקיעים את הכסף בלייצר סרטונים איכותיים שמסבירים את הרעיון, בתקציבי פייסבוק כדי שזה יגיע ליותר אנשים, אנחנו משקיעים את זה בלהגיע לבתי ספר, בכל מיני דברים כאלה, כשהמטרה היא באמת לחשוף כמה שיותר אנשים לדבר הזה, כדי שנוכל לסיים את השלב הראשון של הבניית קואליציה חברתית, ולהתחיל בשלב הבא של הריכוז משאבים. אז אנשים יכולים לעזור לנו בכל מיני דברים, החל באורחי וידאו, אנימטורים, אנשים שרוצים ויכולים לדבר מול קהל ומכירים את המטריה, קשרים מכל מיני סוגים, כסף כמובן תמיד עוזר בשלב הזה, אנשים שיכולים לכתוב תכנים, מעצבים, יש הרבה דברים כשהאסטרטגיה הכללית היא איך מעבירים את הרעיון ליותר ויותר אנשים, ויש הרבה טקטיקות לעשות את זה. אני אישית כותב ספר ומעביר הרצאות, יש עוד דרכים שאפשר לעשות את זה, וכל אחד יכול לעשות את זה במיליון דרכים יצירתיות שאני לא העליתי פה. הבנתי, אז יש את הרעיון. הפגנת יחיד. אפשר לעשות הפגנות מכל מיני סוגים, יש הפגנות יחיד עכשיו, זה נהיה דבר פופולרי. כן, נשמע שאתם יותר בהתארגנות, מאשר עבודה מעשית יומיומית. קודם כל אף אחד מאיתנו לא פטור מלהרוויח כסף לעצמו כרגע, ואנחנו לא יכולים להרוויח כרגע מהפרויקט. אז כל אחד עסוק בזה, כמובן גם מילת ברירה. לצורך העניין, אנחנו כמה שחורים שנפגשים אחרי היום עבודה של העבדות שלנו, ומדברים על חברה של שוויון, אבל נשאר לנו רק הזמן אחרי שהאדון שחרר אותנו, כן? אנחנו לא יכולים במשרה מלאה להתחייב לדבר הזה כרגע. אוקיי, אז אולי נחזור ככה לסיום, ותספר על איך נגיד החינוך, איך החינוך שונה בוונוס מאשר... בחברה של היום. כן, אז קודם כל אנחנו מבינים שכדי שהחינוך באמת יעבוד, הילד צריך להיות סקרן. היום, במערכת החינוך שלנו, אף אחד לא מתעניין אם הילד סקרן או לא. תשתוק, תשב במקום, תלמד, אף אחד לא מעניין, תוציא ציון טוב במבחן, זה מה שמצופה ממך.
ילדים יושבים בכיתה כמו עדר, 2-2-2 שורות כזה, כן? והחומר מועבר בצורה מאוד משעממת, רובנו זוכרים את החוויה של בית ספר, כי רק תשחרר אותי מזה, כן? מעטים מסתכלים בהרגה לאחור ואומרים, איזה כיף היה בשיעורי ספרות, איך הייתי רוצה לחזור לשיעורי אזרחות. בפרויקט ונוס אנחנו מבינים שלימוד אמיתי מגיע כשהילד מסתקרן וכשהוא צריך את הדבר. אז למה אני מתכוון? נגיד שיעור פיזיקה, היית נכנס פעם ראשונה בתור ילד בכיתה ג' למעבדה, ואתה רואה ילד שיושב על כיסא, מרחף באוויר. איך זה קורה? כי יש שני מגנטים ענקיים, בקוטר של מטר, כן? שהם שניהם עם הפלוס לאותו הצד, אז יש ריחוף בתוך טיוב, והילד שם על הכיסא, וואי, מרחף, וכל הילדים בתדמה, ואומרים, מה זה? זה פיזיקה. וואו, מעניין. עכשיו אני קצת רוצה לדעת איך זה עובד אולי, כן? ולא ישר מתחילים עם מספרים, ישר נוסחאות. F שווה, איבדת אותי, זה לא מעניין, אני לא, תסביר, אחרי שאני מבין את הקונספט, וזה מעניין, אפשר להתחיל להחזיר חזרה את המספרים, את הנוסחאות, אחרי שכבר תפסת את הקשב של הילד, והוא כבר מעוניין להשקיע קצת יותר, כן? באותו האופן, במקום להגיד לו, בוא תלמד אנגלית, הוא אומר לך, למה? למה זה טוב? אתה רוצה לייצר לו את הצורך, אתה נותן לו ספר שנראה מאוד מעניין, מתחיל בעברית, פתאום עובר לאנגלית, הוא אומר, רגע, מה הסוף של הספר? אם היית יודע אנגלית, אז היית יכול לדעת הסוף של הספר. אז הוא אומר, אוקיי, זה קצת יותר מדרבן אותי ללמוד, או בוא נעשה נסיעה לצרפת. אז אני רוצה ללמוד צרפתית כדי שיהיה לי שם. לחבר את זה למציאות, אני מורה למתמטיקה, ברוב התלמידים אומרים לי, מה אני אעשה עם זה במציאות? אני אומר לו, אני לא יודע, נשמה, אין לי מושג. וזה בעיה כשזה התשובה, וזה התשובה של רוב המורים. כן, אז זה היה בעצם החברה. עכשיו, מה לגבי הכלכלה והסביבה? אז קודם כל, במצב הנוכחי של היום, 2020, כלכלה וסביבה סותרים אחד את השני. אתה רוצה לא לזהם, אז זה פוגע בכלכלה, כן? קודם כל צריך להבין שכבר יש פה בעיה, זה לא ייתכן שהדברים האלה סותרים. בפרויקט ונוס, הדאגה לסביבה היא מובנית לתוך המערכת, היא נלקחת בתוך האינטרסים כבר של הכלכלה, כן? הכלכלה מבוססת על שפע ולא על מחסור. למה אני מתכוון שאני אומר שפע? כי אנשים, אני שומע אותם משתמשים במילה הזאת בכל מיני צורות. בוא נדמיין שעכשיו יורד גשם של זהב בחוץ, אז מה קורה? אני ואתה מפסיקים את הרעיון, שנינו יוצאים החוצה, מתחילים לאסוף את הזהב, כי וואלה, זהב. אבל אם הגשם הזה ממשיך 3 שנים ברציפות, מה אז קורה? לא אותי ולא אותך מעניין זהב, יש לנו בעודף ארונות מלאים בזהב, והוא ממשיך לרדת בחוץ, כן? במצב הזה, אני א' לא יכול לשחד ראש ממשלה בזהב, אי אפשר לשכנע אותי לעשות איזושהי עבודה שאני לא רוצה, בזהב, למצב הזה אני אקרא שפע, זהב הופך להיות משהו שהוא מובן מאליו, זכות בסיסית, וכולם נגישים אליו בצורה מוחלטת. בפרויקט ונוס אנחנו מציעים כלכלה שבה כל צורכי החיים נמצאים בשפע, אם זה הכמות מזון שאנחנו צריכים בחברה שלנו, אנחנו מייצרים כזו כמות, זה יוצר את השפע, זה גורם למחיר להיות אפס, זה נגיש לכולם בצורה מוחלטת, ואין תחרות על המשאב הזה. אותו דבר אנחנו עושים עם 99% מהמוצרים שמוכרים לי ולך מהבית. מי מייצר את זה כשזה במחיר אפס? המכונות. אנחנו מעבירים את כל המוצרים האלה, את האוטומציה שהם צריכים, על מנת שתהיה מערכת אוטונומית ואוטומטית, שמייצרת עבור החברה שלנו, הסוסייטי שלנו, את המוצרים האלה, והופכת אותם למובן מאליו. מאיפה מגיע הכסף הראשוני בשביל לייצר את המערכת הזאת? זה יכול לבוא מהמשאבים החברתיים המשותפים שלנו, כמו שאמרתי, מהדסטארט, מאיזה ביל גייטס, אולי ממדינת ישראל מהתקציב שלה, אנחנו כמו סטארט-אפ מייצרים, או כמו השקעה אם תרצה, מייצרים פעם אחת בעלות מאוד גבוהה מערכת אוטומטית, שמאותו הרגע דואגת לנו, לצרכים שלנו, למוצרים שאנחנו צריכים, לצרכים הפיזיים שלנו, באופן שופע, אני אגיד בלתי מוגבל ביחס, יותר ממה שאנחנו רוצים, נגיד ככה, לא בלתי מוגבל, כן. אבל מעל הרצונות שלנו, מספק את הרצונות שלנו בתחומים האלה. כן, לא, מה עם מספק הסביבה? את הרצונות. סליחה? אז אנחנו, אני אומר, מספק את הרצונות ולא את הצרכים, אני בכוונה מדגיש, אפילו מעל הצרכים, את הרצונות. כאשר אוקיי. אנחנו עושים את זה בצורה שהיא ידידותית לסביבה, כלומר, היום הרבה מפעלים שהם מזהמים, כמו בזן, סתם אני לוקח אותם כדוגמה, הם יכולים לשים אולי איזשהו פילטר ולמנוע את הזיהום, אבל הפילטר עולה כסף, אז זה לא באינטרס שלהם, כי בדוח רווח והפסד שלהם לא רואים משהו שקשור לאיכות הסביבה. זה לא שאם תרמו לאיכות הסביבה, אז המניה שלהם עולה. זה לא קורה בכלכלה הזאת. בפרויקט ונוס, מכיוון שאנחנו משתמשים במשאבים שלנו,
החברתיים שלנו עבור עצמנו, אין לנו אינטרס לזהם את האוויר שאנחנו נושמים. בעל המפעל אומר, אני מזהם את האוויר, אבל אני מרוויח עם זה כסף, כן? אני אישית מרוויח וכולם מפסידים. יש לו איזשהו אינטרס, אבל אם אני בונה את זה מהתקציבים של כולנו, מהמשאבים של כולנו, אין לנו אינטרס, אנחנו נרצה לשים שם את הפילטר, כי אנחנו לא רוצים לנשום את האוויר המזוהם, סרטן בחיפה, ראשים מקווצים, מחלות נשימתיות, כל הדברים האלה, כלכלית, הם בסוף עולים לנו כסף. כל יום אשפוז זה 1,000 שקל לבן אדם ליום, אבל בזן לא משלמת את זה, נכון? משרד הבריאות משלם את זה, או אנחנו. אז אנחנו לא שמים לב שזה לא כלכלי. נדמה לנו שזה כלכלי לזהם, זה לא כלכלי. למה זה נראה כלכלי? כי הבן אדם שמזהם הוא לא הבן אדם שמשלם על הבריאות. אבל אם הוא היה צריך לשלם, אם היינו באים לבזן ואומרים להם, מעכשיו אתם משלמים את החשבונות הבריאות הרפואיים, הם היו אומרים, תביא פילטר, תביא, תביא לזהם פחות. זה היה ברור להם שזה משתלם. אז מי שמקשיב ואומר, אני רוצה להצטרף, לעזור עכשיו, מה אתה מציע להם לעשות? אז אני מציע להיכנס לאתר שלנו. ליוטיוב. מה האתר שלכם? בוא נראה רגע. אפשר לכתוב פרויקט ונוס בגוגל ואתם תגיעו לכל האמצעים שלנו. מי שרוצה ללמוד יותר, בדיוק, discovervenus.com. אם מישהו רוצה ללמוד יותר, אנחנו בקרוב נפיץ את ההרצאה המלאה שלי ביוטיוב, ובכל מקרה בערוץ היוטיוב שלנו, אם נכתוב פרויקט ונוס ביוטיוב, נגיע לערוץ היוטיוב שלנו שמתורגם לעברית, למעלה מ-200 סרטונים, ואם מישהו רוצה לעזור כבר עכשיו, הוא שמע מספיק או שהוא התעניין, והוא רוצה לעזור, אז אפשר לפנות לחיליק, ואני כבר נותן לכם את המספר שלו, שאני לא זוכר בעל פה, חיליק מספרו, 052-264-2784, אפשר לשלוח לו וואטסאפ, אפשר להתקשר, הוא בעצם היום אחראי המתנדבים שלנו, הוא המארגן של העמותה, הוא מתעסק בדברים האלה ביום יום, חיליק למזלו, קצת מבוגר ממני והצליח בעסקיו, והוא היחידי מאיתנו שכבר פטור מפרנסה. הוא עשה מספיק, והוא מוקדש כרגע לפרויקט ונוס במלואו, אז אתם יותר ממוזמנים להציג לו. מה הטלפון שלו אמרת? אני אגיד שוב, 052-264-2784. אז זה 052-264-2784. נכון, אפשר לפנות אליו לגבי התנדבות, לגבי רצון לעזור בכל צורה ותחום. כן, אוקיי, ניסיתי לשים את זה על המסך, אבל לא כל כך הלך לי. אז אפשר לשים בטח בתגובות או משהו כזה. כן, בסדר גמור, אוקיי, תודה רבה לך. בשמחה, מיכל, היה נעים. שיהיה הרבה בהצלחה. תודה, אני מקווה שעוד נתראה. תודה רבה.